של ליאן ויובל. הם יכולים לכם כלב ומקלקונים. לוקחים 2 ירוקים, 2 אדומים ו2 סגולים. שמים אותם בחלק הראשון. עוד 2 אדומים ועוד 2 סגולים. לוקחים 2 כחולים, לוקחים עוד 4 אדומים, זה נקרא הידוק. כמובן. החלק התחתון של הכלב. זה יכול להיות צרגל. לוקחים 2 כחולים, שמים אותם פה. אדום וכחול. 2 כחולים. אדום ואדום יבלתי, אני לא עושה את האחורית. אין בעיה. אדום ואדום. כחול, אדום ואדום. סטופ. עכשיו, מורידים את החלק הזה, שמים זנב. יובל זוזי. אוקיי, עכשיו אנחנו בונים צורות. לוקחים 2 סגולים, 2 תכלתים ו2 סגולים. יש פה עוד 2 תכלתים, תודה רבה יובל. ועוד 2 סגולים. 2 תכלתים, 2 סגולים. עכשיו אנחנו בונים בעצם את הפה של הכלב. ימזיק. תודה רבה. תוכל לשחרר. בעצם עכשיו בונים את הרוב. לוקחים 2 סגולים. לא נורא. 2 צהובים. עוד 2 סגולים. 2 תכלתים ו2 סגולים. לא תקרבי, למה תקרבי? סיימנו. תודה, בעצם ככה נראה הכלב. תודה רבה שהייתם בתוכנית של ליאן ויובל. ניפגש בתוכנית הבאה.